שלום חברים, רבינו יונה אמר על הפסוק שבמשלי חסד ואמת אל יעזבוך, קושרם על גרגרותיך, כותפם על לוח ליבך, כי יסיק כל אדם לעלות במעלותיו, אף על פי שאיננו בעל ממון, כמו שאמרו חכמינו זיכרונם לברכה, גדולה גמילות חסדים יותר מן הצדקה שזה בגופו וזה בממונו, ועניין גמילות חסדים שטורח ומשתדל בתקנת חבריו ותועלתם, ודורש בשלומם וטובתם, ויבקר חולים, וינחם אבלים, וידבר על לבנים מרודים ויכבדם. ואמרו חז"ל, המפייסו בדברים גדול מכולם, והנה זה עניין אשר יסיק כל איש לקיימו בלא עמל, ושכרו הרבה מאות. וכן יליץ טוב על העניים, וימשוך ליבות בני אדם להיטיב להם. וכן יכון על העלובים, ויהיה פה לאילם ויהיה עיניים לעיוור ורגליים לפיסח. ואמרו חז"ל, הנטפל לעושה מצווה כעושה מצווה. שבת שלום ובשורות טובות, ישועות ונחמות.